דוגמאות, ובאים כולם במשרד ועושים שיתוף פעולה למה שכל אחד למד. אז מביאים את הנתונים, כמה זה מחר, איזה רשת זה מתאים וכו' וכו'. היום זה הרבה יותר קל. יושבים מול מחשב ובודקים איזה רשת יש לה, מה המוצרים היא מוכרת וכו' וכו'. ולפי זה אנחנו יכולים גם לראות את המוצר, את המחיר, את מקור הייצור, שזה לא פחות חשוב, ולפי זה אנחנו מחליטים שאנחנו רוצים לעשות X מוצר. מעבירים כמובן, כל הנתונים עוברים למרקטינג, המרקטינג לומד, ומרקטינג במחירות יושבים, וטכנאים כמובן, כי זה תעשייה, יושבים ביחד ומחליטים על מוצר. עכשיו, כדי להצליח, מה לדעתכם צריך להיות במוצר הזה? צריך להיות בצורך. כאילו משהו שיכול לעבוד לאנשים לקנות. יפה מאוד, כן, גם. אבל יש שוק, הוא קיים, לאף אחד לא חיכה לנו. יש מוצרים בחנויות. משהו שיותר זול, משהו פעם. הוא צריך יתרון. ביקוש. בדיוק, added value, קוראים לזה added value. הוא צריך ערך מוסף. ערך מוסף, נוסף למוצר הקיים בשוק. בגלל הוא יותר טוב. הוא צריך להביא או טכנית איזה יתרון יותר, למשל איזה מוצר, לפעמים זה קוסמטיקה פשוט, לפעמים צריך רעיון להביא סל כביסה עם גלגלים. אתה מוסיף גלגל, אתה צריך גם לבדוק כמה עולה, אם אתה רוצה לעשות ארון, אוקיי? אתה כמובן, אתה לא הראשון, אתה פה לא מצא את הגלגל, אתה מעתיק. אחר כך אני אדבר על מוצר. אתה מעתיק את המוצר, אז אתה מביא אותו, שוקל אותו, לומד אותו, ורואה בכמה הוא נמכר בשוק.